שלום לכם. פרשת כי תבוא, מתחילים להרגיש את הכניסה לארץ. הפרשה ממש כבר מתחילה לסגור את הפרטים, ברית ערבות מואב, שהיא בעצם ברית שתתקיים בהר עיבל, מתחילים לדבר באופן ממש קונקרטי על כל מיני תקסים ופעולות שצריך לעשות בארץ ישראל. וכך אומרת פרשתנו, פרשת כי תבוא, פרק כ"ז פסוק א', ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ וכו', והקמותה לך אבנים גדולות, וסדת אותם בסיד, כלומר, כך אבנים גדולות, תסייד אותם, וכתבת עליהם את דברי התורה הזאת, ועכשיו אפשר להתווכח מה זה דברי התורה הזאת, האם הכוונה הפרשה הזו, או פרשיות מצומצמות, או ספר דברים, או כל התורה כולה, בעובריכם למען אשר תבוא אל הארץ, אשר נהיה לך נותן לך, ארץ זבת חלב ודבש, וכו' וכו'. פעולה מוכרת וידועה של כתיבת מצבות, מכירים את זה בכל המזרח הקדום, למשל חוקי חמורבי מופיעים על הסטלה הענקית, בעצם סלע ענק שבו בכתב יתדות נקבו או נקבו את כל היתדות על הסלע, ואתה יכול לראות את חוקי חמורבי, תופעה מוכרת מאוד. אבל כשאני קורא את הפרשה וממשיך אותה ברצף, משהו מתחיל להיות מחוספס. והיה בעובריכם את הירדן, כבר אמרנו את זה, והיה ביום אשר תעברו את הירדן, תקימו את האבנים האלה. רגע, אנחנו מדברים על אותם אבנים, אז מה זה תקימו? כבר אמרנו והקמותה לך אבנים גדולות, מה פתאום? בפסוק ד' חוזרים על מה שכתוב בפסוק ב' בהר עיבל, אז יש פה חידוש, זה בהר עיבל, וסדת אותם בסיד, גם זה כבר מצאתי. אז מה, כל החידוש של פסוק ד' זה לחזור על כל מה שאמרנו כבר קודם, עם חידוש אחד שזה בהר עיבל? ובנית לך שם מזבח לאדוני אלוהיך, אבנים, מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל, זה לא נאמר קודם, אבנים שלמות תבנה מזבח אדוני אלוהיך, אבל אתה עליו עולות לאדוני אלוהיך, זבחת שלמים, זה לא נאמר קודם, ואכלת שם שמחת לפני אדוני אלוהיך, אבל פסוק ח' וכתבת על אבנים את כל דברי התורה הזאת בהר היתם, זה כבר נאמר, כבר אמרנו שצריך לכתוב, כך כתוב כבר בפסוק ג', וכתבת עליהם את כל דברי התורה הזאת. מה בדיוק קורה כאן? מה זה הכפילות הזו? מה זה הסרבול הזה? שבעצם יש פה פסוקים שחוזרים על עם תוספות, אבל זו צורה קצת מוזרה לספר סיפור. ואפשר היה לקצר, לבטל את כל, אולי את הפרשה הראשונה, את שלושת הפסוקים הראשונים, וממילא הכל מופיע בפרשה השנייה. מורי ורבי, הרב אביה הכהן, חידש, כך אני זוכר עוד בעין צורים, שיבת עין צורים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, אמן. שיש פה בעצם שתי מצוות ולא מצווה אחת, שני מזבחות ולא מזבח אחד. המזבח השני, קל מאוד לזהות אותו, הוא מתחיל בפסוק ד', הוא מדבר על הריבה, והיה בעובריכם את הירדן, תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום, בהריבה. מה עושים בהריבה? סדת אותם בסיד. למה צריך לסוד אותם? כי אולי צריך לכתוב עליהם משהו מעין זה. ובנית שם מזבח לאדוני לך, מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל. המזבח יהיה אבנים טבעיות, לא מסוטטות, אבנים שלמות, כך אומר הכתוב, ועלית עליהם עולות, זבחת שלמים, ואכלת שם, ושמחת לפני אדוני אלוהיך. יהיה טקס גדול שכולל עולות ושלמים, טקס שיש בו שמחה גדולה, עוד נדבר על זה, ואז כותבים על זה את התורה, חטבת על אבנים את דברי התורה הזאת בהר היתר. ובאמת, כשמעיינים בספר יהושע, אפשר לזהות שמקיימים את הדבר הזה. כך מופיע ביהושע פרק ח', אז יבנה יהושע מזבח לאדוני אלוהי ישראל בהר עיבל, כאשר ציווה משה ואת אדוני בני ישראל, ככתוב בספר תורת משה. איפה? בפרשה שלנו, בדברים, פרק כ"ז, פרשת כי תבוא, מזבח אבנים שלמות, ממש כמו שכתוב אצלנו, אשר לא הניף עליהם ברזל, ועלו עליו עולות לאדוני ויזבחו שלמים, בדיוק כמו שכתוב אצלנו בפרשה, ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה, ואז יש ישראל והזקנים והשוטרים, עומדים מזה ומזה, מזכיר מאוד את טקס הכללה והברכה, חציו על הארגזים, חציו על הריבל, אחרי כן קרא את כל דברי התורה, הברכה והכללה, נראה מאוד פשוט שמה שכתוב כאן בעצם מתממש ביהושע פרק ח' בטקס הגדול בהר עיבל.
אציע לכם שהטקס בהר עיבל חותם את פרשיות כיבוש הארץ. נכון שהוא מופיע בפרק ח' וכיבוש הארץ בספר יהושע ממשיך גם לפרקים י' א' י' ב', אבל בעצם הוא הטקס החותם, משום שבלתי אפשרי שמקיימים טקס עם נשים, נשים וטף, זקנים וכולי בהר עיבל, כשבעצם הארץ עדיין לא נכבשה, והצפון עדיין לא נתפס. סביר יותר להניח שקודם נכבשה הארץ ואז עשו את הטקס, והרעיון הזה הוא רעיון שצריך לדבר עליו עוד קצת בענייני ספר יהושע, אבל הוא רעיון שעולה אצל פרשנים רבים. ומה זה הקטע הפותח? אם אני מפריד, אם מורי ורבי הרב אביה הכהן מפריד בין המזבחות, אז בואו נקרא עכשיו את הפרשה מחדש. והיה ביום אשר תעברו את הירדן, אז הקים אותה לך אבנים. אולי הפרשה מדברת עכשיו על המזבח שבפרק ג', סליחה, לא דייקתי, ביהושע פרק ג' אין מזבח, אבל יש משהו דומה, בואו נקרא, כשאני מעיין ביהושע פרק ד', אומר הכתוב כך, קחו לכם מן העם 12 אנשים, איש אחד איש אחד משבט, צבו עליהם ועברתם אותם עמכם, סליחה, הכין 12 אבנים ועברתם אותם עמכם, הנחתם אותם במלון אשר תלינו עליי. והכתוב מתאר את זה, הכתוב אומר ויעשו כן בני ישראל, אולי נתחיל פסוק אחד קודם, פרק ד' פסוק ז', אומר הכתוב ואמרתם להם, כן, ויעשו כן בני ישראל כאשר ציווה משה, ויעשו 12 אבנים מתוך הירדן כאשר דיבר אדוני ליהושע למספר שבטי בני ישראל, ועבירו ממם אל המלון והניחום שם. 12 אבנים הקים יהושע בתוך הירדן וכו' וכו'. אם לא ניכנס לבעיה מסובכת של יהושע פרקים ג' וד', נאמר שזאת הפעולה עליה מדובר במזבח הראשון. כלומר, לוקחים אבנים מן הירדן ממש ומניחים אותם במלון, מלון הכוונה, המקום שבו לנו באותו לילה, ובעצם הפרשה שלנו מדברת על שתי מזבחות. מזבח אחד זה ביום שחוצים את הירדן, והמזבח השני הוא ביום שמסיימים את כיבוש הארץ בהר עיבל. החיסרון של הפרשנות הזו היא ההיעדר בספר יהושע של מה שכתוב בפרשה, שהרי אצלנו כתוב לא רק להקים מזבח, כתוב שכותבים על זה דברי התורה וסדים את זה בסיד, וכתוב שהאבנים הם שלמות, יש פה איזה תמונה של מצבה שבעצם אמורים לכתוב עליה את התורה, זה לא מופיע בספר יהושע ומשהו פה חסר, כי אם זאת המטרה של הצבת האבנים בספר יהושע, אז למה לא כתוב וכתב אליהם דברי התורה ככל הכתוב בספר תורת משה? נו, משהו מאוד משמעותי חסר בתיאור של יהושע. אבל בכל אופן יש פה פתרון נפלא של שני מזבחות, ועולה ממנו רעיון מאוד יפה. הוא הרעיון שבעצם כיבוש הארץ, יש בו טקס פותח, יש בו טקס חותם. והטקס הפותח יערך באזור קריאת הירדן, הוא בעצם מתחיל את המסע, אני מקים מזבחות, כותב עליהם את התורה כדי לומר, אני נכנס בשם השם ובשם התורה, וטקס חתימה בהר עיבל, טקס גדול, דרמטי, משמעותי, שכולם נמצאים ומקריאים בו כללה וברכה, ויש בו עולות ושלמים. זה אירוע הרבה יותר שמח, זה אירוע של הפגת המתח, זה לא אירוע של הפתיחה שכולם חרבם בידם, הם מוכנים אל הקרב ומניחים אבנים כדי לצאת אל המסע מתוך תודעת השם, זה אירוע חותם של כיבוש הארץ, לכן הוא ססגוני יותר, שמח יותר, ויש בו עולות ושלמים ושמחה לפני אדוני, כי הוא חותם את טקס הכניסה לארץ. אם אני קורא כך את הפסוקים, הרי שהפרשה שלנו בעצם מציירת לנו את כיבוש הארץ, ומתארת את שני הטקסים, הראשון שיפתח והשני שיחתום את טקס הכניסה לארץ. ושוב אני מאיר, צריך להודות ביושר, שהפתרון הזה פותר נפלא את הכפילות, פותר יפה מאוד. למה לא כתוב בהר עיבל כבר בפסוק הראשון, שמדובר במזבח אחר, אבל חסרונו הוא העובדה שבספר יהושע, במקרה הזה של האבנים בירדן, לא מופיע בכלל כתיבת התורה על האבנים האלה, ומשהו פה חסר בפירוש. עד כאן דברי מורי ורבי הרב אביה הכהן, אני אבקש רגע לצלול לאחור. התקדמנו קדימה, היינו עם מבט לפנים, אבל בואו רגע נלך עם מבט לאחור. היכן אני מכיר עוד עולות ושלמים בטקס ציבורי?
בדרך כלל, עולות ושלמים, סליחה, שלמים, הם מופיעים הרבה פעמים, ברוב המקרים, בטקסים אישיים. זה קורבן נדבה. אפשר להביא שלמים מסוגים שונים, תודה ונדר ונדבה, והפרשיות בספר ויקרא עוסקים הרבה, והקדשנו שיעור שלם בפרשת צו, אתם מוזמנים לראות, סביב העניין הזה של שלמים. אבל שלמים בטקס ציבורי זו תופעה די ספורדית, והיא מופיעה בכמה מקומות, אחד מהם הוא טקס מתן תורה. כשאני חוזר אל ספר שמות, פרק כ"ד, מה שקוראים חיתום הברית, הוא מתאר טקס שלם שמתרחש על ההר ועיקר למטה, אומרת התורה כך, משה כותב, זה כבר הקבלה ראשונה, ויכתוב משה את כל דברי אדוני, והשכם בבוקר, כותב את זה על ספר, לא על המזבח עצמו, אלא על ספר, ויבן מזבח תחת ההר, 12 מצבה וכו', וישלח אל נערם לישראל, ויעלו עולות, ויזבחו זבחים שלמים לאדוני פרים וכו' וכו'. כלומר, יש פה טקס שיש בו כתיבה של התורה, ויש בו עולות ושלמים ומזבחות. וכל העם אומר, נעשה ונשמע, ויראו אלוהי את אלוהי ישראל תחת רגליו, ואל הצילי ישראל לא שלח ידו, והחזו את אלוהים, ואז מה עושים? ויוכלו וישתו. כלומר, המילים מפרשתנו שמתארות את הכתיבה, ואחר כך אומרת, ועליתה עליו עולות, וזבחת שלמים, ואכלת שם, מזכירות מאוד את טקס חיתום הברית, והנה וכתבת על האבנים. גם בספר שמות כותבים על האבנים, אבל איזה אבנים? האבנים של לוחות הברית. ואמר אדוני משה עלי אל ההרה, ויש שם, ואתן לך את לוחות האבן, אשר כתבתי לאורתם. כלומר, יש פה בעצם דמיון מאוד עמוק בין מתן תורה לבין הטקס בהר עיבל. הדברים האלה מתעצמים כאשר אני שם לב להקבלה נוספת בין מתן תורה לבין הכתוב בפרשתנו. בפרשתנו אומרת התורה לגבי האבנים שהם צריכים להיות שלמות. אבנים שלמות תבנה את מזבח אדוני אלוהיך, ועליתה עליו עולות לאדוני אלוהיך. פעמים רבות, אנשים מפרשים את האבנים שלמות, מיד בהקשר מלחמתי, כי מכירים פסוקים במקומות אחרים. בהחלט יכול להיות שההקשר הוא טבעי יותר. אבנים שלמות לא מייצרות התנגדות דווקא לחרב מלחמה, אלא הן יוצרות איזושהי תמונה טבעית, כך אבנים מארץ ישראל, אל תסתת אותם, ועליהם תכתוב. הדבר הזה, או הרעיון הזה של אבנים שלמות, מופיע בסיפור מתן תורה, מיד בפרשת המתווך. כשמשה עולה לדבר בשם, כן, להביא את התורה לאור בקשת עם ישראל. אומרת התורה, ואם מזבח אבנים תבנה לי, לא תעשה לי, לא תבנה את האנגזית. כי חרברה ענף תעלה אותך ללאה. כלומר, הרעיון שהאבנים צריכות להיות שלמות, מופיע כבר במתן תורה. כלומר, הפרשה שלנו, פרשת המזבח בכניסה לארץ ובהר עיבל, מדברות במושגים שנמצאים במתן תורה. הן לעניין האבנים השלמות, ושוב, אפשר להגיד חרבך הנפת עליך בהקשר של מלחמות, משום שזה מופיע בהקשר אחר בסיפור דוד. כששלמה בונה את המקדש, מדברים על זה שדוד היה איש מלחמות, ולכן הוא לא יכול היה לבנות את בית המקדש. וממילא הפרשייה שלנו בספר שמות, שאומרת חרבך, זה חרבך דווקא. כי חרב זה מלחמה, ומפה גזרה ההלכה, שלא נכנסים לבית המקדש בכלי נשק, ולבית הכנסת בכלי מלחמה. אבל אפשר להציע, שבתורה הקשר הוא טבעי יותר, הוא ראשוני יותר, קמאי יותר. ולכן היא אומרת חרבך, היא לא מתכוונת חרב מלחמה, היא מתכוונת כלי מתכת שנועד לסיטוט פעמים רבות. אם ככה, הקבלה לפרשתנו היא ממש אדוקה, ובעצם הפרשה שלנו, אם אני רגע עכשיו מסתכל במבט כולל, היא נעה אחורה ונעה קדימה. מצד אחד, היא מבקשת להביא את מעמד הר סיני לארץ ישראל. וזה המהות של כל הפרשיות שאנחנו עסוקים בהן עכשיו. יש פה טקסים, ויש פה מהלכים, ועוד מעט יהיה מצוות הקהל, שפעם בשבע שנים עושים איזה ריסטארט של כל המערכת הדתית מהן, מעמד הר סיני, והיא תקרא לזה פרשת הקהל, זה מילה שמאפיינת בספר דברים, את מתן תורה, יום הקהל.
שימוש במילה הקל. פרשת הקל מחזירה אותי למעמד הר סיני, שבספר דברים משתמשים ממש בפועל הזה. התורה מוטרדת מהשאלה איך מביאים את מעמד הר סיני לארץ ישראל. ולכן היא לא מסתפקת במעמד הר סיני, אלא היא יוצרת מערך של תקסים. חלקם קורה בערבות מואב, לא נוכל להיכנס בשיעור שלנו לעניין הזה, אבל יש גם קריאת כללות וברכות בערבות מואב ממש, אבל יתרה מזו, היא צועדת קדימה ומבקשת להביא טקס שיש בו עולות ושלמים, שיש בו כתיבה, שיש בו אבנים ומזבח, מבקשת להביא אותו כטקס חיתום הברית בהר עיבל. והיא מסתכלת קדימה אל הכניסה לארץ ומבקשת לייצר טקסים לאורך כיבוש הארץ, הן בכניסה אל הארץ והן בחיתום הברית. נדמה לי שהפרשה שלנו היא בעצם חוט מקשר בין הר סיני לבין ארץ ישראל, בין מה שהיה למה שיהיה, בניסיון לייצר חוט שזור אחד בין טקס הברית הגדול בהר סיני לבין הניסיון לייצב אותו, לחבר אותו לדור הנכנס לארץ בארץ ישראל. התמונה הזו אולי תבהיר הבדל מאוד פשוט, טריוויאלי, בין מה שכתוב בהר סיני לבין מה שכתוב אצלנו. בהר סיני, כשהתורה מספרת לנו על הכתיבה של משה, היא מדברת על שתי כתיבות. כתיבה אחת היא הכתיבה של ספר, כפי שאמרנו, אקרא רגע את הפסוקים, ויספר לעם את כל דברי ה' ואת כל המשפטים, ויכתוב משה את כל דברי ה', ובהמשך כתוב, ויקח את ספר הברית, ויקרא באוזני העם. בעברית מקראית המילה ספר, אין פירושה מסחף, כלומר מה שאנחנו מגדירים כספר, זו המצאה מאוחרת. מגילת ספר זה ביטוי מאוד נפוץ, מגילה שבה כתובים דברים יכולה להיקרא ספר, משום שמספרים דרכה, או הסופרים כותבים בתוכה את הדברים. אז יש לנו את ספר הברית. ומצד שני, הפרשה מדברת על כתיבה באבן, וכך היא אומרת, ואומר אדוני משה, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורתם. יש כתיבה על אבן, אבל המשותף לספר ולאבן בספר שמות זה שהם נייחים. סליחה, ניידים. בעצם אפשר להזיז אותם, לקחת אותם. לוקחים את הספר ולוקחים את לוחות הברית, מניחים אותם בארון ונושאים אותם בכל המסעות. הפרשה שלנו היא כבר פרשה ארץ ישראלית. היא כבר לא מדברת על משהו נייח, היא מדברת על משהו, סליחה, על משהו נייד, היא מדברת על משהו נייח. היא הופך פה את המילים. היא מדברת על כתיבה, על מה? על אבנים שיהיו מצבה בארץ. שימו לב, מצבות מופיעות כבר בהר סיני, אבל עליהם דווקא לא כותבים. ואילו כאן, אצלנו בפרשה שלנו, הכתיבה נעשית על אבנים גדולות, שאי אפשר להזיז אותם, והן מייצגות עכשיו נקודת אחיזה בקרקע, מול הר סיני, שמסמל איזה תורה על זמנית, על ארץ ישראל, על מקום, בעצם מייצרת איזה תורת נצח שאינה תלויה במרחב, הפרשות שלנו, פרשות ארץ ישראל. והן אומרות, קחו את הרעיון הזה של הכתיבה, ותכתבו אותו על אדמת הארץ. אי אפשר לכתוב על האדמה, כי זה ייעלם. תכתבו על אבני הארץ ממש. תסידו אותם בסיד, ותחקקו בהם. זה הפירוש המילה באר, לחקוק כמו באר, כמו באר חפרוע, כמו הרעיון הזה של החקיקה, המילה חוק, קשורה לחקיקה. תחקקו את התורה באבן, שהיא אבן מאבני ארץ ישראל, והיא לא הולכת לשום מקום. אולי תסמל את רגע הכניסה, ואולי תסמל את רגע הסיום של הכניסה אל הארץ. המובן הזה, זה הבדל מאוד גדול, ואולי הבדל נוסף, זה מי כותב. בעוד שבתורה, הכתיבה היא אלוהית, כך בלוחות הראשונים. ואחרי זה, על ידי משה רבנו, הגדול הנביאים, בפרשה שלנו, הכתיבה היא כבר מצווה לכהנים, לוויים, לעם. המצווה היא כבר כתיבה שהכותב בה הוא לא האיש המיוחד, הקרוב אל אלוהים או אלוקים בעצמם. אלא היא בעצם כתיבה של מי שנמצא, אומר יותר מזה. אם נכניס את הריאליה לתוך הסיפור, הרי שכדי לשמר את הכתיבה, צריך פעם בכמה זמן לחקוק שוב, לחזור על החקיקה, כדי שהחקיקה תישמר ולא תיעלם. זה בדיוק מה שכתוב לנו
בחבקוק, שהמילה באר מופיעה גם שם, צריך לעשות את זה ממש באופן עמוק, כדי שהדברים לא יתמוססו. וממילא בעצם נדמה לי שהתורה מתארת כבר עולם, שהוא לא עולם שבו הקדוש ברוך הוא נוכח באופן מושלם ומלא, לא עולם שבו משה רבנו, יציגו היחידי הבלעדי של הקדוש ברוך הוא, מבצע את הפעולה, לקריאה אל הציבור. הציבור צריך לקיים את המהלך, כבר יהיה מעמד על ההר, ויהיה כללה וברכה, אבל מי יקרא את הכללה והברכה? הכהנים והלווים, ולא משה רבנו, העומד בהר סיני ומביא את לוחות הברית. הפרשה שלנו, לא רק פרשה שעוברת אל הארץ, היא עוברת אל הדור הנכנס אל הארץ. היא מניחה באופן טבעי, שכבר צריך לייצר דור המשך. צריך לייצר תקסים, שמצד אחד, ממשיכים את מה שהיה שם על ההר ברגעי שיא עצומים, ומצד שני כל כולם ארץ ישראל, כל כולם קשורים לדור הנכנס לארץ, לביזור הסמכויות, למעבר הכוחות וההנהגה לכוחות חדשים, ובן מסוים הייתי אומר לא כוח מסוים, איזה לשון כללית של עם ישראל, לשון כללית של כהנים ולוויים, משום שגם הם התחלפו בבוא הזמן אל הדור הבא ואל הדור אחריו. נדמה לי שפרשתנו מביטה לאחור ומביטה קדימה, ויוצרת את החוט המקשר שבין הר סיני לארץ ישראל ולדורות הבאים.